שלי. חזרנו אליכם לבמטבח עם אמא. עכשיו, כן, כרגע הכין לנו עוגה מטורפת, אבי. עוגת שוקולד, יא כוכב. אז אני הולך. אז תכף, אני אוהב. אוקיי. מה עושים? כן. מה עושים? קח את הדג. אוקיי. אוקיי, לוקחים את השוקולד. אז בוא תראה מה אנחנו עושים. כמובן, באיכות גבוהה. ראית תוכניות בישול? ראית תוכניות בישול קצת? עדיף 70% קקאו. אתם אוהבים, זה קצת מריר, אבל בסדר. ומה שאני עושה עכשיו, אני ממיס שוקולד וחמאה בכמות שווה 200 ו-200. זו עוגה נורא טעימה, שאגב היא ללא קמח. כי מה שמחליף את הקמח פה זה אבקת שקדים. אז גם אם יש למישהו פה ענייני גלוטן, כשר לפסח, לא כשר לפסח, העוגה הזאת... כן, והיא עוגה מושלמת לגמרי. היא משתמשת בממרח חמאה דני איכותי, עשיר בטעמים. כלומר, אני ממיס כאן את השוקולד שלי בינתיים. בסיר, סיר מים רותחים, תחתית אינדוקציה שמתאים לכל קיריים, דרך אגב. ומה שקורה, אני שם את החלמונים בתוך המיקסר שלי. עכשיו, מה שאני עושה, כן. וזה חשוב מאוד בענייני קונדיטוריה, זה אני קודם כל פותח טיפה את החלמונים, ואז אני אוסיף את הסוכר בהדרגתיות, כמו שאמרת. אוקיי, להגיד לרמה אווירית טיפה או מה? בדיוק. אוקיי. חצי מכמות הסוכר בזהירות לתוך החלמונים. עכשיו, מה שקורה, החלמונים, הצהובים של הביצה, התערבבו מאוד יפה עם הסוכר, תפחו, עלו. עכשיו חכה, אני מערבב טוב, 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 טוב את השוקולד שלי, שיתאמה טוב עם החמאה. אתה רואה איזה יופי זה? שמנו את האבקת שקדים, שמנו את הליקר שקדים שלנו. משהו בשוקולד שמנחם, נכון? ברור, אתה יודע מה, אתה רוצה לטעום קצת? לגמרי. זה כיף נורא טעים, זה מסוג הפנים שאתה אוכל בזה. זה היה חדש. מה רע? טעים! אני מת על זה. השקדים האלה. אבקת שקדים, ביצים, ככה. שוקולד, ליקר שקדים, עכשיו אני מציג את החלבונים. טיפה. בטח. אמן. חלבונים אני מקציף מעט, ואז מוסיפים סוכר. אוקיי. אתה יכול להכניס את הסוכר פנימה. קצף חלבונים, תפוח לבן ובהיר, עם מיקסר חזק שמייצר לי הקצפה ברגע. צבע יפה. תודה מה האינדיקציה. צריך להפוך את זה על הראש. אותו, ואז, על הראש, אם על הראש. לא נופל, זה אומר על הראש של האורח. אין בעיה, בכיף. אני סומך עליך. ואז אתה מישהו, הוא בא, הוא בא... אהבת. הוא הגיע לתהליך הנכון. נכון. אתה תחליף אותי רגע, כי אני עכשיו משמן פה. אוקיי. בחמאה. עכשיו ככה, 160 מעלות. משהו כמו 50 דקות עד שעה בתנור, זה יהיה תפוח, בהיר, יפה, ולא להוציא את זה החוצה. זאת אומרת, לא לפתוח את התנור... ושלא ת... בדיוק, אחרת היא תרד למטה ותצנח. אוקיי. כן. איזה יופי. גמרי. טוב, העוגה בתנור, לפני נצחן שאלות, נכין קצפת מהירה שאני עושה אותה משלושה מרכיבים. שמנת מתוקה, גבינת שמנת מאוד עשירה וטעימה, ומעדן הרמונים. אני החלטתי לפנק אותך פה. גבינת שמנת. כן. נכנס פנימה. כף גדושה של גבינת שמנת. תיקח את המעדן הרמונים הזה, ונניח תשים משהו כמו 4 כפיות או 5 כפיות גדושות בתוך הגבינה. וואו! דקה הקצפה. וזה מוכן. דקה. דקה. הקצפת שלנו רכה, מוכנה, עדינה, עם טעמים של הרמונים. אהבת את הממרח הרמונים, אה? חבל על הזמן. חבל על הזמן. ממש טעים. עכשיו, אילנה, שאלנו את איתי קודם שאלות. אני רוצה לראות עד כמה את מכירה אותו. זה הבוחן פתע שלנו בעצם.
מה החולשה של איתי באוכל? מה הוא הכי אוהב לאכול? שניצל. כל הכבוד! אהלן! חייבת להיות צודקת, למה אני אפסיק עם הקופסאות. מה מנת הדגל שלו שהוא מכין? מוסטוקה. שתיים משתיים, יפה, בן אדם. במה איתי לעולם לא ייגע? לאוכל כמובן. איזה מאכל? זה קשה. לא, אני יודעת, אבל... מה? מוח. כל הכבוד. 3-3 בלי היסוס בכלל. שמע, אתה לא הולך לחכות פה 50 דקות. הכנו כבר עוגה. אילנה, את יכולה להצטרף אלינו. והקצפת שלנו, שהיא מאוד מאוד עדינה. מנה ראשונה, המנה המקסימה של אילנה, הכינוח שעשיתי, ועכשיו כמה מילים טובות שאתה תגיד לאילנה כמובן. אני אגיד שאני אוהב אותה הכי בעולם, ואני שמח שחלק מחיי. ואתה יודע, שתמיד נזכר גם במתנות כאלה, טהורות ונקיות. תודה רבה לכם. תודה. איתי, אתה יודע שאנחנו חברים. היה לי כבוד. אנחנו חברים. תקשיב, אחי, ריגשת אותי פלאים. איזה כיף. היה לי כבוד, אוהב אותך מאוד. בואו נגליות פה. ערוץ האוכל, ייכנסו לאתר goodies.tv.